שם האב. יופדר, אחמד. שם האם, מדר. כחלק ממאבקם של מבקשי המקלט לשפר את מעמדם, הם נפגשו לאחרונה עם פעילים חברתיים, כדי לבחון את אפשרות הצטרפותם לאיגוד העובדים הגדול במדינה, ההסתדרות, בו לא הוגדו עד היום מבקשי מקלט. הפנייה, כן, היא להצטרף להסתדרות, היא באמת חלק מתפיסת העולם של לעובדים מגיעות זכויות ובני אדם שווים. מגיע להם הגנה ומגיע להם שמין אנשים חזקים יותר, אם זה מעסיקים ואם זה מהממשלה, יעמדו איתם שאר העובדים בסולידריות. עד היום, ההסתדרות לא השמיעה את קולה נגד שלל החוקים שפוגעים בזכויות העבודה של מבקשי המקלט, כמו למשל חוק הפיקדון, שמקזז 20% משכרה מדי חודש. והתקווה היא שעם הצטרפותם להסתדרות, היא תחל לעשות זאת. נוח לה לא להתערב, כי אף אחד מכם הוא לא חבר הסתדרות. אם היינו במצב שבו אנחנו כבר היינו, אחרי שלב ההתארגנות והקהילה הייתה חלק מההסתדרות, יכולנו להסביר את זה באופן יותר ישיר, ולהפעיל את ההסתדרות במאבק נגד החקיקה הזאת, כמו שההסתדרות מתערבת הרבה פעמים במאבקים נגד חקיקות שליליות של הכנסת או של הממשלה. הוא אומר לנו, אנחנו מהגרי עבודה. הוא לא מכיר אותנו כפליטים, הוא קורא לנו מסתננים, מהגרי עבודה. בוא נגיד עכשיו, אם הצטרפנו בהסתדרות, זה אומר, כן, אנחנו מהגרי עבודה. גם פליט. צריך לעבוד, הוא צריך לאכול, וברגע שאתם נמצאים כאן וגם אם יש ויכוח על המעמד שלכם, עדיין יש לכם את הזכות להתאגד. זה לא סותר את מעמדכם כפליטים. אז 13 מבקשי מקלט הגישו טפסי הצטרפות להסתדרות, אבל עד לרגע זה אף אחד מהם לא התקבל כחבר בארגון. נדמה שנוצר בלבול בירוקרטי, אולי בגלל שמדובר בתקדים. כן, זה עובדים זרים, רוצים למלא טופס, זה לא חברי הסתדרות, הם רוצים להשפיע בכל מיני כיוונים. אני לא יכולה אבל להכניס אותם למערכת שלי. עובד זר יכול להיות חבר הסתדרות. לא, אני לא יודעת אם זה אפשרי. אוקיי, אז איך אפשר לברר את זה? אני אבדוק את זה ואני אתן לך תשובה. אנחנו הגשנו את הטפסים למחלקת מרשם החברים של ההסתדרות, וטענה שמחמת העובדה שהם אינם בעלי תעודת זהות ישראלית, היא לא יכולה לקבל את הבקשות. לאחר מכן, בשיחה נוספת שהיא קימה עם פעיל אחר שלנו, היא אמרה שהנושא ייבדק מחדש על ידי ההסתדרות, נוכח הוראות חוקת ההסתדרות, שקובעות שאין להפלות אנשים על רקע האזרחות לאום או קריטריון בלתי רלוונטי אחר. על מנת לקבל תשובה ברורה, הטלוויזיה החברתית פנתה לדובר ההסתדרות, ושאלה מה עמדתה הרשמית של ההסתדרות בנוגע לצירוף מבקשי מקלט כחברים בארגון. בתגובה נמסר כי בהתאם לחוקת ההסתדרות, ציבור מאגרי העבודה המועסקים בישראל, כמו יתר אזרחי ותושבי המדינה, רשאים להתקבל כחברים בארגון. אז על פי התגובה החיובית, נראה שההסתדרות מתכוונת לעמוד בחובתה לדאוג לכלל העובדים ללא קשר למעמדם, ולשמור על זכויותיהם. אנחנו בכל אופן נמשיך לעקוב עד שזה אכן יקרה גם בפועל. לא יעלה על הדעת שבמלונות בתל אביב, למשל, נמצאים כתף אל כתף עובדים שהם עובדים ישראלים ועובדים בלתי ישראלים. העובדים הלא ישראלים לא מאפשרים להם התארגנות במסגרת האיגודים המקצועיים.